הגמרא מסכת חגיגה מביאה מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים שמיים נבראו תחילה ואחר כך נבראת הארץ. וזה לכאורה פסוק מפורש בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שמיים נבראו תחילה. ובית הלל אומרים ארץ נבראה תחילה. קודם כל נבראה הארץ. ורק אחר כך נבראו השמיים. שנאמר ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אז יש לנו כאן מחלוקת בית הלל ובית שמאי, במחלוקת שנראית לנו כזו מוזרה משהו ככה, קצת מוזר זה נשמע. מה נברא קודם? נבראו השמיים קודם ואחרי זה הארץ? או נבראה הארץ קודם ואחרי זה נבראו השמיים? בית שמאי אומרים השמיים תחילה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בית הלל אומרים הפוך, קודם כל הארץ, אחרי זה, השמיים. שכתוב ביום עשות השם אלוקים ארץ, ארץ זה הארה הארץ, ואחרי זה שמיים, ארץ ושמיים. זה מחלוקת בית הלל ובית שמיים. כדי להבין את ה... קצת להיכנס לסתרים שחז"ל מלמדים אותנו, חז"ל הם מגלים תפר מכסים טפחיים. זה נראה שהם מסבירים, אבל אחרי שהם מסבירים, לפעמים זה יותר... פותח מקומות שעוד יותר בכלל מבינים, לא מבינים ככה מה קורה פה. השמיים נבראו קודם, הארץ נבראה קודם, מה יש פה? אז כדי להבין את זה צריכים קצת להיכנס לפנימיות של הדברים. השל"ה הקדוש מביא את דברי הפרדס. פרדס רימונים, זה כתב את זה הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, גדולי המקובלים. אז הוא מבאר באופן כללי, הוא אומר, הלל ושמאי, בית הלל, בית שמאי. אז הוא אומר, הלל היה נשיא. ככה הוא כותב, הלל היה נשיא איש החסד, ושמאי היה אב בית דין. אב בית דין, דין, שופט, בעל הגבורה. דין תמיד דורש גבורה, ככה, ככה, לחתוך. וממידותיהם הם ניכרים, שהלל לא כעס מימיו. שלא לפגום. הלל מימיו לא כעס. ויש כל מיני סיפורים בחז"ל על אנשים שניסו לעצבן אותו ולא הצליחו. ממש ניסו להרגיז אותו. ושמאי, הוא היה רגזן. כן, היה לו מידה של הקפדה, זה לא רגזן כמונו, שאנחנו רוטפים עצבים עם שתגים. חס וחלילה, כן? היה רב גדול, אבל היה מקפיד, היה קפדן. שמידתו גרמה לו. דין, בדין יש... יקוב הדין את ההר, כך ולא אחרת, כך והקפדה. דקדוק של מצוות תמיד יוצר הקפדה. ועיקר מחלוקתם היה לשם שמיים, לקבל להכרעה, ולפיכך נתקיימה מחלוקתם. המחלוקת הזאת, כן, שיש בין בית שמאי לבין בית הלל, זה משהו עמוק מאוד בסדר הבריאה. בית הלל ובית שמיים, וזו מחלוקת לשם שמיים, לכן זו מחלוקת שמתקיימת. ועל דרך זה יובן מה שאמרו חכמינו זכרונם לברכה, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? מפני ענוותנותם. הלכה כבית הלל, הענווה שלהם, החסד. והכוונה, שהם היו מתדבקים לצד החסד בענווה ובשפלות. וביותם נוחין, לכן הלכה שהיא השכינה כמותם שנטייתם לצד החסד. אז כאן, כדי להבין, כן, הוא מקובל לרמק, הוא לא מדבר דברים פשוטים. מה הוא בא להגיד? אז אנחנו לא מקובלים, אבל איך אומרים ככה, החיצוניות של הקבלה, קצת ככה להבין את החלוקה של כל הבחינות שבורא עולם מתייחס אלינו, כל ההשפעות שלו, זה הולך בשלושה קווים. יש קו, זה נקרא קו הימני, נקרא קו החסד. נדבר על זה בהמשך. יש קו שהוא קו שמאלי, זה קו של דין. ויש קו של אמצע. אמצע זה מצווה של השניים. יש חסד ויש דין. וברור עולם, לפעמים כל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו. לפעמים אדם הולך וכל מה שהוא עושה מסתדר לו, טוב לו, והוא גם מרגיש את זה גם ברגע שלו, הוא מרגיש שהכל טוב, הכל טוב. ברור עולם מאיר לו פנים. מה קרה, הוא נהיה צדיק גדול, מגיע לו הכל? לא, ממש לא. אבל זו מידתה של החסד. החסד לא בודק האם מגיע או לא מגיע. החסד נותן, חסד מתחיל שאתה נותן למישהו שלא מגיע לו. אם מגיע לו זה לא חסד, זה מגיע לו.
אני עושה לו טובה, לא מגיע לו, אבל הוא ביקש, אז אני עושה לו חסד, לא בודק האם מגיע או לא. זה צורת התייחסות של בורא עולם אלינו. לעתים זה חסד, לפעמים זה דין. הדין בודק, לפעמים בורא עולם בודק אותנו בדין, ראש השנה זה דין. אנחנו יראים ביום הזה, פחד. כי בודקים כל אחד, מה עשית בשנה הקודמת? אתה רוצה שנה הבאה? אין בעיה, ניתן לך. עם מה אתה משלם? בוא נבדוק, יש לך מה לשלם. אין מה לשלם, אתה לא יכול לקחת את הסחורה. אתה לא תקבל שום דבר. זה אימת הדין של ראש השנה, ימים נוראים, פחד. כשהדין פועל עלינו, זה פחד אלוקים. חסד ויש דין. בית הלל, ההנהגה שלהם, זה להידבק בצד הזה, בצד הימני, בצד של החסד. בית שמאי, הם נדבקו במידתו של בורא עולם בהשפעה שלו של הדין. וזה מה שכתוב אצל אסתר, אז הוא אומר, כתוב שאסתר ירקוקת הייתה, לא הייתה אישה יפה. אבל מה? הייתה נושאת חן, חסד, בעיני כל רואיה. אלא שחוט של חסד משוך עליה. כשיש חסד על אדם, משוך עליו חוט של חסד, אז הוא מוצא חן בעיני כל אחד. כי החסד לא בודק מגיע, לא מגיע, לא צריך לראות עכשיו יפה, לא יפה. היא חסדנית, כולם רוצים, כולם חפצים בה, אוהבים אותה. זה הייתה אסתר. אז חסד לא בודק, מגיע, לא מגיע. חסד תמיד נותן, נותן, נותן. ואז הוא אומר, מה שאמרו חז"ל, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אצלנו, בראש שלנו, אם בית הלל צודקים, אז בית שמאי טועים. אם בית שמאי צודקים, אז בית הלל טועים. והגמרא אומרת שלא, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. עכשיו צריך לדעת, כשחז"ל מדברים, כותבים מילים, זה מדויק מאוד. אם למשל במקום שיהיה כתוב אלה ואלה דברי אלוקים חיים, אז אני הייתי כותב אלה ואלה דברי אלוקים. היה חסר לשם משהו? היה טוב מאוד גם ככה, לא? דברי אלוקים. מה זה דברי אלוקים חיים? אז זה צריך לדעת בספירות יש ספירה של חסד ויש ספירה של דין. יש דבר כזה בשמיים, בעולמות העליונים, ספירת חסד וספירת דין. שניהם יוצאים מספירת בינה. לכל ספירה יש שם, אנחנו אומרים שם הוויה, שם אלוקים, שם אדנות, שם שקאי, שם אלוקים חיים. לכל ספירה יש לה אחד השמות מיוחד לספירה הזאת. איך נקראת ספירת האימא? כן, זה פרצוף אימא, ספירת בינה. איזה שם נתפס עליה? אלוקים חיים. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. זאת אומרת, גם החסד וגם הדין, שני הילדים של אימא, הם שניהם בעצם מבטאים את האימא. לאימא יש שני ילדים, חסד ודין, שתי ספירות שהיא מולידה. ושניהם בעצם מדברים את דברי האימא, רק אחת מדברת בשפה של חסד, ואחת מדברת בשפה של דין. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. במדויק, אצל המקובלים תמיד, כל מה שחז"ל אומרים בשפה של נגלה, זה מדויק מאוד. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. ואמר שבין המטמאים שהם נוטים לצד הגבורה, אל החומרה להראות שיש שם רשות לקליפות, לכן חייב, פסול, טמא. בית שמאי בדרך כלל הם המחמירים יותר. מידת הדין היא מחמירה מאוד, היא מפחדת שבכל דבר אולי יש פה איזה משהו לא בסדר. אז היא מחמירה, פסול, אסור, טמא, הם יותר מחמירים. ובין המתארים, בית הלל, שהם נוטים לצד החסד, אלא כולה לראות שאין רשות ושליטה לקליפה. אין מה לדאוג. בורא עולם ישמור עלינו גם בזה וגם בזה וגם בזה. ישמור, אפשר לעשות כל מיני דברים וזה מותר, טהור. הכל בסדר. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. הכל זה תורה. זה לא חס וחלילה שהם אלה צודקים, אלה טועים, הם אלה טועים, אז אלה צודקים. לא, מה פתאום? חס וחלילה. זה שתי צורות של הנהגה של בורא עולם. לפעמים בורא עולם רוצה להנהיג את העולם כך, ולפעמים כך. בבית שמאי ובית הלל נקבעה הלכה כבית הלל. שבורא עולם רוצה שההנהגה בעולם, בהלכה, בהלכות האלה שבמחלוקת בית שמאי ובית הלל, תהיה כבית הלל המקילים. אבל לא תמיד בית הלל הם המקילים, לפעמים דווקא הם המחמירים. ובית שמאי לא תמיד הם המחמירים, לפעמים הם המקילים. אז הוא אומר, זה נכון. הוא אומר, מביא את זה לפסוק. הוא אומר, לפעמים יש היפוך בדברים האלה. למשל, הוא אומר זה זוהר, פרשת העקידה. עקידת יצחק, זה היה בעצם דרישה מאברהם אבינו, אברהם אבינו מידתו חסד. היה לו אוהל, היה פותח את כל הבית, מקבל את כל העולם, כל העבריינים של העולם היו מגיעים לאכול ולשתות אצלו ובחינם. לא מגיע להם,
אבל הוא נותן להם. סדום, בורא עולם רוצה להשמיד אותה. אנשים רעים, חטאים. רוצה להשמיד אותם. בורא עולם, אברהם אבינו אומר, לא, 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 תציל אותם. להציל אותם הם רשעים. זה חסד טהור, חסד נקי. לא מגיע להם, אבל תציל אותם. אברהם זה חסד. יצחק, מידתו גבורה. זה המידה בדיוק הקיצונית. אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה. במעשה העקדה, מה בעצם מבקשים מאברהם לעשות? מעשה שכל כולו גבורה. לקחת את הבן שלו ולהרוג אותו. זה פחד אלוקים לחשוב לעשות דבר כזה. זה הפך המידה שלו. אברהם שנותן לכל העולם וגם נותן לכל מי שלא מגיע. הכי לא מגיע שיש, סדום. מבקשים ממנו לקחת את החיים של אחד שלכאורה הכי מגיע לו. זה יצחק. עולה תמימה. זה היפוך במידות. וזה כתוב, הוא מביא את זה לפסוק, ויאמר יצחק אל אברהם, אביו. ויאמר אבי, ויאמר אבי זה אומר, כאילו יצחק אומר, עכשיו אני חסד. ויאמר, הנני בני. אברהם אבינו אומר, הנני, אני בני, אני עכשיו יראה. ותראו איך אומרים, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. יראה, זה מידת הגבורה, מידתו של יצחק, על אברהם אבינו. בער השם יראה, הכל שם, וירא איל אחר נאחז, השורש יראה, יראה, רואה, חוזר על עצמו שם כל הזמן. לפעמים זה מתהפך, אז הוא אומר, לפעמים בית שמאי הם דווקא החסד, ובית הלל הם דווקא הדין. טוב, עד כאן זה קבלה על קצה המזלג, בלי שאני מבין משהו ואתם מבינים משהו. אבל כאילו עשינו איזה סיבוב. אבל מה זה חסד ומה זה דין? זה מה שחשוב לי. בית הלל זה חסד, בית שמאי זה דין. חסד זה אומר, אני לא בודק האם מגיע לשני, אני פשוט נותן לו. מגיע לו, לא מגיע לו, זה לעשות טובה למישהו. אני לא חייב לו, אבל אני עושה לו חסד. דין זה אני בודק. רק שנייה, הוא מבקש ממני משהו, רגע, הפעם שעברה אני בקשתי ממנו, הוא נתן לי או לא נתן לי? אם הוא נתן לי, אז מגיע לו, שאני עכשיו אתן לו בחזרה, ואם הוא לא נתן לי, מה פתאום, אני לא אתן לו. אני מפעיל את מידת הדין שבי. תשימו לב שאנחנו בדרך כלל, לכולנו יש גם חסד וגם דין. מיותנו בני אדם, צורת אדם, יש לנו גם את הספירה של חסד וגם של דין. רק אנחנו בדרך כלל, באופן עקרוני, אנחנו מאוד מאוד חסדנים. אנחנו רואים איזה מקרה, איזה משהו, זה מעורר בנו רצון לעזור, ואנחנו מאוד מתחברים לאלה שעוזרים ואלה שאוהבים. אנחנו מאוד אוהבים את אלה שעוזרים. אנחנו לא בדיוק אלה שעוזרים הרבה, אבל אנחנו אוהבים את אלה שעוזרים. זה הבדל דק. בדרך כלל אנחנו לא אוהבים דווקא את אלה שמתחשבנים על כל דבר. אבל בפועל אנחנו יותר מתחשבנים מאשר לא מתחשבנים. זאת אומרת, יש לנו גם חסד וגם דין, ואנחנו יותר דיניים בדרך כלל. יש אנשים יצא דופן שהם לא עושים חשבון תמיד, לב, פותחים, יש כאלה אנשים. רוב אנשים זה לא ככה. דיניים יותר. בית שמאי ובית הלל זה שני הקווים האלה. דין תמיד בודק, מגיע לא מגיע. חסד נותן, למרות שלא מגיע. כשאני מסתכל שמיים וארץ, יש שמיים ויש ארץ. מה זה שמיים? שמיים זה שמיים. כלומר, כל ההשפעה היא שם. אנחנו פה בארץ. אנחנו נמצאים בארץ, יש לנו פה הרבה עבודה. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. אנחנו עובדים פה כי אנחנו שואפים להגיע מהעולם הזה לעולם הבא, לשם, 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 לשם. לשם אנחנו רוצים להגיע. אבל כל מה שיש פה, מאיפה הוא מקבל חיות, מאיפה הוא יונק? משם. מה נברא קודם? קודם כל נבראו השמיים, שזה מכין שיוכל להיות ארץ. כדי שיהיה ארץ, כדי שתהיה תוצאה, צריכים להכין את הסיבה. כל ההכנות, כל ההשפעות, מלמעלה מלמעלה, שהכל יהיה מוכן. הדבר האחרון זה, אופ, יש ארץ. בית שמי זה מידת הדין. בית שמי אומרים, שמיים נבראו תחילה. קודם כל נבראו השמיים. שמיים זה אומר, קודם כל נבראו הסיבות, ההכנות, בראו את הכל, הכינו את הכל. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח, מה יאכל? אי אפשר להגיע לברוא ארץ קודם שיהיה שמיים. קודם כל צריך שמיים. בית שמיים אומרים, שמיים נבראו תחילה. בית הלל אומרים, לא, ארץ נבראה תחילה. ארץ זה התוצאה. בורא עולם רוצה לברוא את הארץ. מה עם כל ההכנות? איך יהיה ארץ אם אין שמיים? קודם כל בוראים את הארץ, והארץ תבוא עם כל ההכנות של הארץ, ואחרי זה יבואו השמיים. כביכול כשבורא עולם זה חסד. הוא קודם כל רוצה שזה יהיה. לא מגיע, איך זה יהיה? עוד אין שמיים, איך יהיה ארץ? בורא עולם, דת חסדו, בורא, שיהיה ארץ.
אבל החסד הגדול ביותר שאפשר לעשות עם בן אדם, למשל זה, יש אדם שאין לו מה לאכול. אז אני יכול לבוא, לתת לו לאכול. כל יום הוא תבוא אליי מחר, תלך ארוחת בוקר. בבוקר אני אגיד לו, תשמע, בצהריים תהיה רעב, תבוא אליי, תלך ארוחת צהריים. זה חסד. יש חסד יותר גדול. אני אגיד, תשמע, בוא תיקח הלוואה מיליון שקל, בוא תפתח חנות, אני אביא לך מישהו שיודע לנהל חנות, תיקח אותו עובד, תפתח חנות, תרוויח כסף, תוכל להחזיר לי את החוב לאט לאט, ותוכל להתפרנס. זאת אומרת, האיש הזה יוכל, איך הוא יוכל, מאיפה יהיה לו כסף? כי הוא עובד על הכסף, מגיע לו, הוא עובד, אבל אין לו כסף לפתוח חנות. אני עושה לו חסד, החסד הגדול ביותר זה שיהיה לו בקצה מה לאכול, אבל אני נותן לו את החסד עם כל ההכנות, אני נותן לו את כל הדברים שהוא יוכל לעמוד בכוחות עצמו. החסד הגדול ביותר של בורא עולם, כשהוא בורא את העולם, זה לברוא ארץ, אבל איך יהיה ארץ אם אין שמיים? אז הוא בורא את הארץ, ועם הארץ היא מביאה איתה את השמיים. אז הארץ נבראה תחילה, ואחרי זה נברא השמיים. כשאנחנו מגדלים ילדים, אז אנחנו פוסקים בו בית הלל. הילד לא עושה כלום. לא מסוגל לעשות כלום. שום דבר הוא לא יודע לעשות. כלום. ואנחנו נותנים לו ונותנים לו ונותנים לו ונותנים לו. אבל אבא טוב, הוא מתחיל, כשהוא הילד מתחיל לגדול ולעמוד בכוחות עצמו, הוא דואג שהילד יוכל באיזשהו שלב להעמיד ולדאוג לעצמו. הוא לא ישאיר אותו עם חיתול על גיל 8. בגיל שנתיים הוא יתחיל לגמול אותו מהחיתול, שידע לבד להתפנות. להכין אוכל, יש איזה גיל שהוא יתחיל ללמד אותו להכין אוכל לבד. ויש איזה גיל שהוא ילמד אותו גם כן לעבוד, שהוא יוכל להתפרנס בכוחות עצמו, לא כל החיים שאבא יחזיק אותו. זה החסד הגדול ביותר. קודם כל נברא את הארץ, אומרים בית הלל. אבל ארץ ושמיים. הארץ תבוא לעולם עם השמיים, שהשמיים יכינו את הארץ, אבל תמיד מגיעים מהסוף להתחלה. אז יש לנו בית הלל ובית שמיים. מה נברא קודם? ארץ ושמיים. זה דברים מאוד עמוקים מה שאני אומר לכם עכשיו. צריך הרבה הרבה לחשוב על זה. דברים מאוד מאוד עדינים גם. זה פנימיות התורה, אנחנו לא משחקים פה בפשט. אבל עד כמה פשוט שזה יכול להיות? בית הלל אומרים, שמיים, ארץ נבראה תחילה. ארץ, אבל איך זה, איך יש ארץ? אין את כל מה שמכין אותה. לא צריך להכין שום דבר. ישר הארץ. אבל הארץ תבוא עם כל ההכנות שלה. תבוא הארץ, ואחרי זה יברו שמיים שיכינו הארץ. שיתנו לארץ את הקיום שלה. בית שמיים אומרים, לא, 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 אין דבר כזה. צריך דין. כל דבר צריך להיות מסודר. כל שלב מוליד את השלב הבא אחריו. שמיים, ואחרי זה הארץ. הרמב״ם, בפירוש המשנה שלו, אז הוא כותב, שרבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא היה תלמיד של בית הלל. אבל הוא עצמו הלך בשיטת בית שמאי. וזה מה שהגמרא אומרת, שרבי אליעזר שמותי הוא. אחד הפירושים של המילה שמותי הוא, שהוא מתלמידי שמאי. הוא מתלמידי שמאי. עכשיו תשמעו מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגאלים. כן, כולנו רוצים שתהיה גאולה, יש כל כך הרבה צרות, כל אחד עם הצרות של הפרטיות שלו, הצרות של עם ישראל. די, רוצים כבר שתבוא הגאולה, שיפטר מכל הצרות. אז אומר רבי אליעזר, זה הרצפט. אם ישראל עושים תשובה, נגלים. ואם לאו, אין נגלים. לא תהיה גאולה. את הגאולה צריך להכין. אמר לו רבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגלים? מה, אם לא ואם עם ישראל לא יעשו תשובה? לא יחזרו בתשובה, לא רוצים. אז מה, לא יבוא המשיח? לא תהיה גאולה לעולם? לא יכול להיות. אלא אומר רבי יהושע, הקדוש ברוך הוא מעמיד להן מלך שגזרותיו קשות כאמן, וישראל עושים תשובה, הוא מחזירה למותיו. אומר רבי יהושע, לא, לא. גאולה חייבת לבוא. אין דבר כזה. אבל אי אפשר בלי תשובה. הקדוש ברוך הוא, לפני שעם ישראל יחזור בתשובה, הוא יעשה להם כאלה צרות, לא יחזרו בטוב, יחזרו בתוך הרע. יקשיים, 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 יקשיים. עד שכולם יבינו, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. כשכולם יבינו את זה, הגאולה תבוא. אז אפשר להבין את זה בלי צרות. ישר, אין לנו על מי להישען, אלא אבינו שבשמיים. אבל זה לא ככה, אנחנו לא מבינים את זה ככה. אז כשאדם יש לו קושי וקושי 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 וקושי, בסוף הוא נכנע, די, ברור עולם, הכל אתה. הכל אתה, די, נכנעתי. ניסיתי פה, ניסיתי שם, הכל ניסיתי, לא הלך. מרים עיניים כלפי מעלה. אדם יש לו פגישה,
לחוץ. יוצא בזמן, מסתכל בווייז, מתכנן, חניונים קרובים, חניונים רחוקים. חניון אחד, מלא. חניון שני, מלא. הוא זוכר מפה יש חניון, שם חניון, פה כחול לבן, פה אדום לבן, פה צהוב אדום, מתברבר, מתברבר. אין, השעה מגיעה. כשקלו כל הקיצים, אז מה הוא עושה? מה אני אעשה? בורא עולם. מתחיל להתפלל. אפשר להתפלל גם מראש, לפני שיוצאים מהבית. בורא עולם, אני נוצא על הדרך, תדאג לי לחניה. אמרנו, לא, אנחנו לא רוצים להשיג את בורא עולם, מסכן עסוק. אנחנו ננסה להסתדר לבד. לא ילך, נפנה אליו. זה הפורמט שאנחנו עובדים איתו. אנחנו לא קשורים כל כך לבורא עולם, אנחנו לא... קשה לנו על להיקשר אליו. קשה לנו. אנחנו רוצים לחיות את החיים של עצמנו. אין ברירה, פונים אליו. אומר רבי יהושע, יעשו תשובה, אבל גאולה בוא תבוא. הגאולה תביא את התשובה, לא התשובה תביא את הגאולה. שמעתם מה שאני אומר? לפי רבי אליעזר, אין גאולה, אין גאולה, אין. עם ישראל יהיה בסדר, תבוא הגאולה. רבי אליעזר זה בית שמאי. אין תוצאה בלי סיבה, זה מידת הדין. איך יבוא גאולה? למי? למה? על מה? לא שייך. כן. יבוא משיח, מה יעשה? חבר'ה בפאבים עכשיו, מה אין מה לעשות? אין לו מה לעשות איתנו. לא יבוא. יעשו תשובה, יבוא. רבי אליעזר זה בית שמאי. סיבה מזמינה תוצאה. רבי יהושע, הוא אומר לא. גאולה בוא תבוא. זה חייב להיות. יהיה זמן, תבוא הגאולה. גואל בטוח בא. התוצאה ידועה מראש. רק התוצאה תביא איתה את הסיבה. ברגע שהגאולה תצטרך להגיע, אבל החבר'ה לא מוכנים. אז סיבת הגאולה תביא עכשיו צרות כדי שיתכוננו. זאת אומרת, אין בעצם מחלוקת איך זה יהיה. יחזרו בתשובה ויבוא משיח. השאלה, מה מביא את מה? התשובה תביא את הגאולה, או שברגע שהגאולה תצטרך להגיע, היא תוליד את הסיבה. בית הלל ובית שמאי. בסופו של דבר, גם לפי בית הלל וגם בית שמאי. יש שמיים ויש ארץ, כל הסיבות בשמיים, השפע יורד מהשמיים, לכן כשאנחנו מתפללים, אנחנו נושאים עיניים כלפי מעלה. זה גם לפי בית הלל וגם לפי בית שמאי. השאלה מה נברא קודם? האם הארץ היא זה מה שצריך, ארץ, אז הארץ מגיעה, היא מביאה איתה את השמיים. ארץ ושמיים, זה בית הלל. תבוא גאולה. תבוא, הגאולה ברגע שהיא תצטרך להגיע, היא תגיע. וכשהיא תגיע, אם לא יהיו מוכנים, היא תביא איתה את הסיבות להגיע. היא תזמן מלך שגזרותיו קשות כאמן, יעשו תשובה. בית שמיים אומרים לא. רבי אליעזר אומר לא. שמיים נבראו תחילה. קודם כל ההכנות, מכינים דבר, מכין דבר, מכין דבר, בקצה מגיע הארץ. שמיים וארץ. תשובה? יהיה תשובה, יהיה גאולה. לא יהיה תשובה, לא תהיה גאולה. לפי שניהם גאולה תבוא רק אחרי תשובה. השאלה היא מה מביא את מה. שמים לב, תראו את ה... זה קצת לגרד עומק. אנחנו לא רגילים לחשוב בעומק. אבל אין מה לעשות, חז"ל זה התורה הקדושה, זה עומק. להלכה נפסק כמו רבי אליעזר. הרמב״ם פוסק ככה. בגמרא, מי שירצה להסתכל בסנהדרין, רבי אליעזר מביא פסוקים, רבי יהושע מביא פסוקים, רבי אליעזר מביא פסוקים, רבי יהושע מביא פסוקים. פסוק הוא פסוק, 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 יריות, טה, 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 טה. בסוף כתוב שתק רבי אליעזר. אם אנחנו רואים כזו גמרא, שתק רבי אליעזר, זה כאילו נכנע. אבל לא. אם הגמרא הייתה מסיימת, טיובתא, קשיא, זה נכנע. שתק רבי אליעזר זה יפסיק. פוסק הרמב״ם, בתשובה. אין ישראל נגלים אלא בתשובה. פסק רבי אליעזר. יש עוד מחלוקת. רבי אליעזר אומר, בתשרי נברא העולם. רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם. מתי בריאת העולם? אנחנו לעניין יום הדין, זה ראש השנה. אנחנו אומרים בתקיעות, היום הרת עולם. היום נברא העולם, הרת זה כמו הריון, היום נברא העולם. זה היום תחילת מעשיך, כך אומרים בסידור. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. איזה יום ראשון? בריאת הבריאה, בריאת העולם. זה היום תחילת מעשיך. אנחנו, לעניין יום הדין, לעניין ראש השנה, אנחנו פוסקים כמו רבי אליעזר, שבתשרי נברא העולם.
פעם ב-20 וכמה, 8 שנה, לא זוכר כמה. יש ברכת החמה. זה יוצא בדיוק פעם בהמון שנים, יוצא שהשמש עומדת בשמיים בדיוק באותו נקודה כמו שבורא עולם תלה אותה ביום הרביעי לבריאת העולם. גאים מאורות ברכי השמיים. כשחוזר המצג הזה שהיה בדיוק כמו בריאת העולם, מברכים ברכת החמה. מתי זה? תמיד זה לפני פסח. לעניין הבריאה פוסקים כמו רבי יהושע, זה מאוד מעניין. אנחנו פוסקים כאילו, רגע, העולם נברא בתשרי ובניסן. להרגיע, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. יש בחינה שנברא בתשרי, יש בחינה בניסן. אבל מה ההבדל אם זה בתשרי ובניסן? בתשרי, החמה מתחילה להירגע. מתחילים להרגיש את החורף. כמעט כל סוכות, אם אין גשם בסוכות, אז יש טפטופים בסוכות. יש משהו. תשרי זה בעצם ההתחלה של החורף. ניסן, ניסן זה הפוך. זה ההתחלה של הקיץ. מתי נברא עולם? עולם נברא במצג של חורף או במצג של קיץ? מה זה משנה? בקיץ בעצם הבריאה יוצאת אל הפועל שלה, הכל פורח, הכל... בחורף, הכל מת, הכל רדום. העצים בשלכת, הכל... החורף הוא בעצם, הוא התקופה שמכינה את הקיץ. אז האדמה מקבלת את המים שלה, האדמה מזדבלת, הזרעים בתוך האדמה מתכוננים. יגיע לקראת פסח האביב, הכל מתחיל לפרוח, הבריאה פתאום... רבי אליעזר אומר בתשרי נברא העולם. חורף מכין את הקיץ, זה צורת העולם. חורף מכין קיץ. רבי יהושע אומר, לא, בניסן נברא העולם. העולם נברא קיץ. הכל מוכן, הכל פורח, הכל מוכן. לא לדאוג, אם הקיץ יבוא החורף, החורף יבוא אחר כך. הוא יכין כבר את הקיץ הבא, אבל הבריאה נבראת תמיד כמו ארץ ושמיים. הסוף מביא איתו את הסיבות. הסוף זה הקיץ, הפריחה. אגב, מתי זה יתכונן? זה נברא כמו שזה. יבוא חורף, אחר כך יבוא החורף. רבי אליעזר, שיטת בית שמאי. שמיים, אחרי זה הארץ. חורף, אחרי זה קיץ. אתם רואים שדברים קשורים אחד לשני. רבי יהודה אומר, אדם שמביא ביקורים. מהעצרת ועד החג, מביא וקורא. אדם שמביא ביקורים, מחג השבועות עד סוכות, הוא מביא את הביקורים, מביא וגם קורא, יש בתורה כתוב, וידוי, יש משהו שאומרים כשמביאים את הביקורים. הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה שנתת לי השם, אומר את זה בבית המקדש. מן החג עד חנוכה, מסוכות עד חנוכה, מביא ביקורים, אבל כבר לא קורא. אומר רש"י, למה? מה ההבדל? דכתיב ושמחת בכל הטוב. מעצרת ועד החג שהוא זמן שמחת לכיתת הפירות, פירות זה מה שצומח. זה זמן שמחה, הקיץ זה שמחה. בחורף זה דיקי, דיכאון. הכל כבוי, הכל חשוך, הכל... בזמן של שמחה מביא וקורה, כשהדברים מתגלים. יש מידות, מידות של אורך, טפח, אמה, יש מידות. יש טפח רגיל ויש טפח שהוא נקרא טפח שוחק. שוחק זה צוחק, שמח. מה משמח? מה הטפח הזה שמח? יש אמה. אמה זה מידה. יש אמה רגילה ויש אמה שוחקת. צוחקת. שמחה. זה אמה יותר גדולה. יש אמה רגילה ויש אמה יותר קטנה. יש גם טפח יותר קטן. זה נקרא טפח עצב, אמה עצבה. עצובה. מה עצוב לאמה ולטפח האלה? למה בקטן זה עצוב ובגדול זה שמח? כשדבר יוצא מהגבולות של עצמו, זה גילוי של שמחה. למשל, מי שהוליד ילד, שמחה גדולה. שמחה גדולה. ברא קרא דאבוע. הוא בר ירך אמו. פתאום האדם מכפיל את עצמו. עד עכשיו הוא רק אדם. פתאום יש לו ילד. הוא עוד, בעוד איזה מקום. זה שמחה גדולה. כשאדם מתחתן, עד עכשיו הוא היה פלג גופה, חצי. כשהוא ניסה, הוא מתחתן, פתאום נהיה עם שניים, זה נהיה גוף עכשיו שלם, גדול, שמחה גדולה.
היא תמיד יציאה מן המידה, כן? אדם מרחיב את הדירה שלו, שמח. כל דבר שמרחיבים, מגדילים, לכן מידה, אמה, שיש לה, שיש שלוש סוגי אמות. יש אמה בינונית, אמה קטנה ואמה גדולה. כשמקטינים דבר זה עצב, כשמגדילים דבר זה שמח. הוא מוציא, מגיע הקיץ, בחורף יש רק עץ. העץ אין לו עלים, אין לו פירות. עץ זה מלשון עצור. הכל עצור בתוך הגזע. הכל נמצא. הפירות, העלים, הכל נמצא. איפה זה נמצא? בתוך הגזע. זה עוד לא הוציא את עצמו. חורף זה עצב. זה לא זמן שמחה. גם כשמביאים ביקורים מהחג ועד חנוכה, אבל מביא ואינו קורא, כי כתוב ושמחת בכל הטוב. בחורף זה לא כך שמחה. הכל עצור, הכל עצב. מגיע הקיץ, הכל פורח, הכל מוציא. העצים מגדלים פירות, העצים מגדלים עלים, העולם נהיה ירוק, הכל פורח, הכל גודל, הכל... זה זמן של שמחה. זה שמח, זה שוחק. אחד בלשון הקודש, אחד מהמילים של שמחה זה גילה. גילה, מה זה גילה? גילוי, לגלות. זה אחד הלשונות, יש לנו שמחה, חדווה, יש כל מיני מילים. גילה זה אחד המילים. כי שמחה תמיד זה כשדבר מתגלה, יוצא אל הפועל. מצליח להוציא את עצמו. אם יש בן אדם שיש בו המון מעלות, אבל הוא לא מצליח לבטא את עצמו, הוא מאוד עצוב. אבל הוא מצליח לבטא את עצמו ולהראות מה הוא יודע ולה... זה לא רק עניין של כבוד, הוא מרגיש שהוא עושה עם עצמו משהו, הוא מתפתח, הוא גדל. הוא מאוד שמח. שמחה. תראו מה זה עומק של לשון חז"ל. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בכל הלשונות של העולם, של הגויים, גם עברית, עברית זה גם שפה של גויים. איך קוראים לימים של הגיל הצעיר, גיל הנעורים, איך הוא נקרא? אביב. אביב. הפריחה. הוא צעיר. האור חלק. קרבולת. הכל יש. אני, אתם רואים, כבר לא. אני נהיה בלונדיני לאט לאט. אבל זה נקרא אביב, הפריחה, הפריחה של האדם, אביב. בלשון של תורה, כשאחד החכמים אומר שבצעירותי למדתי, אז הוא אומר בימי חורפי, כך הוא קורא לזה. גיל הנעורים נקרא חורף, לא נקרא קיץ. לא אביב. זה לא, האביב זה ההתחלה של הקיץ, זה החצי הראשון של הקיץ. זה לא נקרא אביב, קוראים לזה חורף. התפיסה הנכונה היא בחור צעיר. מה זה עכשיו הזמן הזה? בעולם שמחוץ לבית מדרש, אומרך, זה האביב, זה הפריחה, תשתולל, תחגוג. עכשיו זה החורף, חביבי. עכשיו מכינים את הכל. הפריחה האמיתית זה אתה תהיה בשל ותיגע לגיל שכבר אתה תהיה טעון ומלא. אתה יודע דברים, למדת, עבדת על עצמך. זה הזמן של הפריחה, זה מגיע אחר כך. גיל הנעורים זה לא אביב, זה חורף. בימי חורפי, ככה בשון חז"ל זה, בימי חורפי. זה הזמן של ההכנות. אבל בלשון של העולם, הלשון שזה מגיע מהגויים, לא הלשון של תורה. וגם בעברית ככה אומרים, אביב, אביב הנעורים. הנעורים זה לא אביב. הטעות הזאת, אנחנו מגיעים עכשיו להגדה, עוד מעט ההגדה של פסח. אנחנו נקיים פרשה כבר 30 יום קודם החג, דורשים בהלכות החג. זה לא הלכות, אבל פירוש, בהגדה. רשע, מה הוא אומר? כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? הוא רואה את כולם סוחבים מצות, ליל הסדר, עובדים, שתגים, האימהות כבר, ואחר, מה השיגעון? אביב הגיע, יאללה לחגוג. מה העבודה הזאת לכם? מה הרשע רוצה? מה הוא רוצה? הרשע רואה עולם. העולם כמו שהוא, הכל יש.
חסר משהו? יש הכל, הושט ידך וגע בה, רק תיקח מה שאתה רוצה, הכל יש. הוא אומר, אין מה להכין. אז מה העבודה הזאת לכם? מה עכשיו מצות וזה? תאכל פיתה, הכל בסדר, תרגיע, מה? הוא לא מבין מה עכשיו מצוות ודברים, מה צריך להכין? הכל מוכן. הוא חי בעולם של קיץ, הכל יש, הכל מוכן. הוא מגיע לעולם והוא רואה את העולם כמו שבתילל רואים אותו, רק הוא מזייף את בתילל. בתילל אומרים ארץ ואחרי זה שמיים. הארץ, התוצאה, יש ארץ. הוא אומר יש ארץ, הכל יש. חבר'ה, מה כל האיומים וכל הדברים וצריכים לקיים מצוות, שאם לא ואם לא, די, תרגיעו, הכל בסדר, יש הכל, מה? לא חסר שום דבר, ברוך השם. שואל, מה העבודה הזאת לכם? הוא קולט את העולם, הוא קולט עולם של קיץ, עולם של אביב, עולם של פריחה, הכל יש. אבל הוא לא יודע שבה, כמו שאנחנו למדנו מקודם, כן, בית הלל אומרים, ארץ נבראת תחילה, אבל אחר כך נבראו השמיים. הארץ, אבל היא סוחבת איתה את ההכנות שיהיה הארץ. נכון, בורא עולם רוצה את הארץ. והעולם, כמו שאנחנו, אדם נולד, הוא רואה כבר את העולם קיים, הכל קיים עוד לפניו. הכל יש, מה הלחץ? הכל יש, נכון. אבל אם לא תמשיך להכין את מה שיש, גם מה שיש לא יהיה. גאולה, בוא תבוא. רבי ישוע אומר, גאולה בוא תבוא. רבי ישוע אומר, בניסן נברא העולם. רבי ישוע אומר, הגאולה חייבת לבוא, כמו שהעולם נברא בניסן, ישר קיץ, ישר כל העולם ברור כמו שרואים אותו. זה נכון. עולם של קיץ. אבל הגאולה תביא איתה את הסיבות לגאולה. גאולה, גאולה למי? גאולה למה? חבר'ה לא בקטע בכלל. הגאולה תוליד סיבות שיכינו את הגאולה. הרי אם נעמיד אליהם מלך קשה כאמן, ועושים תשובה. הקיץ יביא בעקבותיו את החורף. לא לעולם קיץ. לא לעולם חוסן. הרשע הוא קולט את הקטע החיצוני בבית הלל. הכל בסדר, הכל חסדים, ברור עולם אוהב אותנו, אוהב אותנו, תן לנו הכל. מה הלחץ? מה העבודה הזאת לכם? מה כל הזמן? מה הלחץ? זרום. תמיד אני אומר לכם, לזרום, כן, תשפחו מים. המים זורמים. לאן הם זורמים? רק למקום יותר נמוך. זה רק לרדת ולרדת ולרדת. מים בחיים לא יודעים לעלות. רק לרדת, זה לזרום. לזרום זה רק לרדת, לרדת, לרדת. זה לזרום. מה זה לזרום? לזרום. יש כזה משגיחים שאוהבים להגיד, משפט יפה. אם אתה מרגיש שקשה לך, סימן שאתה בעלייה. למי קל? למי שבירידה. קשה לך, אתה עולה. ימי חורף, אתה מכין את החורף. תזכרו, לעניין יום הדין, אנחנו פוסקים הלכה כמו רבי אליעזר. בתשרי נברא העולם. קודם חורף, אחרי זה קיץ. גם לרבי יהושע שבניסן נברא העולם. אבל זה לא ניסן, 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 ניסן. אחרי ניסן, אחרי הקיץ, יבוא החורף שיכין את הקיץ הבא. לעולם חורף מכין קיץ. אין קיץ בלי חורף. השאלה מה הייתה המכוון של בורא עולם? האם הסוף יביא את ההתחלה או ההתחלה תביא את הסוף? אבל לעולם יש התחלה ויש סוף. אין פה לאיפה לברוח. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אז מאוחר אני אדלג על קטע אחד, כי זה יפקח אותנו לעוד מקום שזה... דלג על קטע. אני לא יודע איך מנהג הספרדים, אבל אצל האשכנזים, אתם יודעים, בהבנות, נולדתי אשכנזי. מודה. אצל האשכנזים יש תפילה מיוחדת בפסח, ויש תפילה מיוחדת בסוכות. זה לא בדיוק בסוכות, בשמחת תורה. בשמחת תורה, אנחנו אומרים, יש תפילה שנקראת תפילת גשם. בפסח, בחג הראשון, יש תפילה שנקראת תפילת טל. אתם יודעים, אנחנו הרי מחליפים. קיץ וחורף, משיב הרוח ומוריד הגשם, או מוריד הטל. אז זה שבסוכות מאמרים תפילת הגשם, כי מתחילים להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם, זה מתחילים בשמחת תורה להגיד את זה. ומוסף, אז אומרים, תפילת גשם, זה מאוד ברור, למה יש תפילה מיוחדת לפני מוסף, נקרא תפילת גשם, תפילה קצרה, פיוט כזה. אצל האשכנזים יש המון המון פיוטים. האריזל היה מצד אביו, הוא היה אשכנזי. מצד אמו הוא היה ספרדי. אבל האריזל, הוא היה כל השנה בצפת, היה מתפלל עם הספרדים. אבל בימים נוראים הוא היה מתפלל אצל האשכנזים.
אמר לאשכנזים יש הרבה פיוטים בתפילות, והפיוטים הם מיוסדים על חוכמת האמת. הוא אומר, זה חשוב לי בתפילה. פיוטים, דברים גבוהים מאוד, אני יודע כמו איזה שירים כאלה. לפעמים זה נראה לנו שיר מוצלח, לפעמים זה נראה לנו שיר לא מוצלח. דברים גבוהים מאוד, זה לא שירה. זה שירה, אבל זה גבוה מאוד. ככה אריז"ל היה אומר. אמר, הוא יודע מה שהוא דיבר. כשמגיעים לפסח ואומרים תפילת טל, פה כבר לא כל כך ברור מה התפילת טל. קודם כל, בנוסח האשכנזי העתיק, בכלל בקיץ לא אמרו מוריד הטל. אם לא אומרים מוריד הטל, אז אין סיבה להתחיל להגיד תפילת טל. כי לא אומרים מוריד הטל. בחורף אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם. אז אתה אומר תפילת טל, זה ההקדמה למשיב הרוח. אבל תפילת טל, לא אומרים מוריד הטל. מה גם שהאשכנזים אומרים כל השנה, ותן טל ומטר לברכה. גם בחורף אומרים, מזכירים מטר. בקיץ אומרים, ותן ברכה. בחורף גם מזכירים טל, ותן טל ומטר. טל מזכירים גם בחורף. אז למה בקיץ מזכירים לתפילת טל? מה קרה עכשיו בפסח? תפילת טל. גם בחורף הזכירו טל. זה לא משהו חדש. מכל מאיפה שמסתכלים, רואים שתפילת טל לא ברור מה היא עושה בפסח בדיוק. מה זה תפילת טל? קושיות טובות, אבל הן לא קשות. למה? כי באמת זה לא הקדמה לתפילת טל, זה הקדמה למשהו אחר. את זה אומרים ביום הראשון של פסח. אתם יודעים מה קרה ביום הראשון של פסח? סבא רבא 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 שלנו, יעקב אבינו. אמא רבקה אמרה לו, תיכנס לאבא, תכין לו מניה, תכין לו מטעמים, ואתה תיקח את הברכה של עשיו. מה הייתה הברכה של עשיו? מה הייתה? נראה את זה בתורה. ורבקה אמרה אל יעקב, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עיזים, והבאת לאביך ואכל בעבור אשר יברכך. אומר רש"י, זה חז"ל. וכי שני גדיי עיזים היה מאכלו של יצחק? מה, יצחק אוכל שני גדיים? אדם זקן, מה כמה אוכל? כזית, היה צדיק. מה זה שני גדיים? אלא פסח היה. האחד הקריב לפסחו, והאחד עשה מטעמים. זה היה פסח. היה קורבן פסח. ויבוא אל אביו ויאמר אביו, ויאמר הנני מיית הבני, וכולי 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 וכולי. ולא יכירו, כי עשיו אחיו, שעירות ויברכהו. מה הוא בירך אותו? ויתן לך אלוקים מטל השמיים. ברכת טל. טל קיבלנו מתי? בפסח, את הברכה של הטל. הגאון אומר את זה בתחילת מגילת אסתר, לא ראיתי את זה שמה, חיפשתי, אבל לא ראיתי. אבל שאילולי יעקב היה נכנס ולוקח במרמה את הברכה של עשיו של טל, לא היה לנו, לבנים שלו, אפשרות להתקיים בעולם. עשיו היה אוכל אותנו. בעולם כמו שהעולם היה צריך להיות, כמו שיצחק ראה את העולם, יצחק זה מידת הדין, הוא ראה את העולם כמו שהעולם צריך להיות. ככה צריך להיות. יעקב ועשיו זה אחים תאומים. הם היו השלמה של אחד של השני. יעקב אשתם יושב אוהלים. הוא באוהל, הוא נסתר. מתורה, לומד, לומד. בטלן, מה עושה? כל מה שעשיו עושה בחוץ ומצליח, כי יש מישהו שמכין בפנים, זה יעקב. הוא מכין את הזכויות, הוא השמיים. עשיו זה הארץ. עשיו מצליח בחוץ, כשיעקב עושה. טוב, מאיפה יעקב יאכל? הוא לומד, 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 מה אם יאכל? עשיו יביא לו אוכל, כמו יששכר וזבולון. שמח זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך. זה אנו מפרנס את זה. זה המתכונת. ככה, יששכר וזבולון זה היה צריך להיות יעקב ועשיו. כשרחל באה ואומרת ללאה, תני נא לי מדודאי בנך. תביא לי מהדודאים. ולאה אומרת לה, המעט קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני. לא, מה? תגזימי. אז רחל אומרת לה, אני אתן לך את יעקב, את הלילה הזה, שהוא לילה שלי, תקחי את יעקב. חז"ל אומרים, מה היא נתנה לו? היא נתנה לה שבט. רחל הייתה צריכה להוליד את יששכר. באותו הלילה חזר יעקב, ואז החמור נער, כמו שחזר, לאה יצאה אליו, אמרה לו, אליי תבוא, כי שכור שכרתיך בדודאי בני, ומאותו הלילה נולד יששכר. יששכר היה של רחל, רחל נתנה אותו ללאה, תמורת הדודאים. איך היא עשתה את זה? היא ידעה מה היא עושה, אפשר להיות רגועים. היא ידעה מה היא עושה. רחל היא אשתו המקורית של יעקב.
יעקב זה ישתיים יושב אוהלים, מרחל הוא צריך להוליד את יששכר, יושב האוהלים. לאה הייתה אמורה להיות אשתו של עשיו. עשיו זה האיש חוץ. היא מולידה את זבולון, זה הבן הבא אחרי יששכר. כשרחל, תמורת הדודאים, נותנת את יעקב, היא נתנה בעצם את יששכר. באותו לילה אמרו חז"ל, נולד יששכר. פה לאה מקבלת את שבט לומדי התורה, את יששכר. זה היה ככה, יצחק רואה את העולם כמו שהעולם צריך להיות. רק יש בעיה. ככה העולם צריך להיות, אבל עשיו לא רוצה להיות כזה. יש לו בחירה חופשית. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה, הוא שונא את יעקב. הוא רוצה להשמיד את יעקב. הוא לא רוצה. את זה רבקה יודעת. יש לה נבואה מבית שם ועבר. ורב יעבוד צעיר. שני גויים בלתנך, ושני לאומים ממאייך ייפרדו, לאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. אומר לה הנביא, תשמעי, יש לך בן אחד צדיק, בן אחד שאמור להיות ההשלמה שלו, אבל הוא לא ירצה להיות כזה. הוא ילחם איתו כל הזמן. רבקה יודעת את זה, אין ברירה, היא מכניסה את יעקב לקחת את הברכה של עשיו. כי אם עשיו יקבל את הברכה הזו מיצחק, לא יהיה לנו, בני ישראל, מקום בעולם. לא יהיה לנו קיום. לא יהיה לנו קיום. ולכן כשאנחנו לא לומדים תורה, עשיו מגיע ואומר, למה קיבלתם את העולם? כי אתם לומדים תורה, אתם לא לומדים, אז העולם שלי. ואז זה הצרות. פה מתחיל הצרות. את מה? כי הוא אומר, אני הבן של יצחק, לי הגיעה הברכה של הרי יעקב, גנב לי את זה. למה הוא גנב? כי אני לא הסכמתי להחזיק אותו כי הוא לומד תורה. אבל אם הוא לא לומד תורה, אז כבר לא מגיע לו. הרי למה אבא נתן לו את זה? כי הוא לומד תורה. אבל הוא לא לומד, אז לא מגיע לו. אז זה חוזר אליי. מקח טעות. ככה הוא מגיע וטוען, ככה יצחק מגיע וטוען. עשיו. וזה הקטרוג עלינו כל הזמן. זה ככה במגילת אסתר זוכים, זה מה שהמן מנסה לעשות כל הזמן. שום דבר לא במקרה. בפסח קיבלנו את הטל. כשהבריאה מתגלה, כן? טל. מה ההבדל בין טל לבין גשם? גשם לא כל הזמן יורד, נכון? ככה מה שיורד קשה לנו, בעינינו. מי שיש לו רכב, הוא שמח ששוטף אותו אוטו. אבל זה קשה כשיורד גשם. אבל כשיורד גשם, כולם יודעים איך הגשם מגיע. נהיה קר, החזאי מטריע, היו גשמים, ממטרים ספורים, רואים עננים, רוחות, ויורד גשם. רואים סיבה ורואים את הסיבות של המים שיורדים. רואים מאיפה זה מגיע. טל זה לא ככה. תעמדו כל הלילה, תסתכלו, תחכו לראות את הטל יורד. לא רואים טל יורד. פתאום רואים את המכוניות רטובות. טל מגיע כאילו בלי סיבה. לא רואים איך זה מגיע, מאיפה זה בא. וטל לעולם לא מפסיק. חז"ל אומרים, טל לעולם לא... קיץ, חורף, סתיו, אביב, אוי ואבוי, ייפסק טל. זה מוות לעולם. טל תמיד יורד. הוא תמיד יורד, אבל הוא תמיד יורד כאילו בלי סיבה. לא רואים את הסיבה שמביאה אותו. מלמדים בבית ספר מה קורה, איך מגיע הטל, אבל מי שמסתכל לא רואה את זה, לא רואה. לא רואים כלום, פתאום רואים שיש טל. גשם רואים, רואים את כל התהליכים. ממש רואים את כל התהליך, איך מגיע המים, תכלס. יעקב זה בחינה של גשם, הוא מכין. יעקב ישתם משב אוהלים. הוא מכין, בחינת שמיים, רוחניות, מצוות. עשיו הוא כמו שעשיו רואה את העולם, כמו הבן הרשע. מה העבודה הזאת לכם? הכל יש, חסר משהו? צא לרחוב, הכל יש. כסף, חוניות, בנקים, בתים, חוף ים, סיבות. חגיגה. למה להשתגע? הכל יש. על מה אתם מדברים? מי צריך להכין משהו? הכל נמצא. הוא בחינה של טל. כן, אבל אחרי קיץ מגיע חורף. קיץ לא מגיע לבד. כל הפריחה הזו היה משהו שהכין אותה לפני כן. זה נכון שהיא מביאה את החורף, לא החורף הביא אותה. בסדר, אבל זה תמיד לעולם תלוי זה בזה. תפיסה של עשיו זה התפיסה של הבן הרשע. אם הוא היה לוקח את הברכה של טל, זה היה הסוף של עם ישראל. לא היה שח שנתקיים בעולם.
אז אנחנו לוקחים את הברכה הזאת. יעקב נכנס, וזה תפילת טל, תפילת טל ביום ראשון של פסח, כי ביום הזה קיבלנו את הטל, את התפיסה הזאת של קיץ, גם הקיץ שלנו. אבל קיץ לעולם מחייב חורף שיכין אותו. אין קיץ בלי חורף. אין קיץ בלי חורף. טל, כן, רואים את זה בדברי חכמים. חז"ל אומרים שכשהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, יצא הדיבור מפיו, בעשרת הדיברות, יצא הדיבור מפיו, פרחה נשמתה, מתו, כולם מתו. הקדוש ברוך הוא הוציא טל של תחייה. תחיית המתים זה על ידי טל. תחיית המתים בעולם שלנו זה דבר שאנחנו לא רואים את ה... לא יכול להיות. כאילו מי שמת, מת, די, נגמר, מה חי? לא יכול לחיות, מי שמת, מת. כל דבר אתה יכול להפוך מזה לזה, מזה לזה, מזה לזה, אבל מי שמת, זה נגמר. תחייה זה תמיד כאילו דבר שמגיע בלי סיבה, אי אפשר להכין תחייה. אז בלשון של חכמנו, זכרונם לברכה, כן? תחייה זה כמו טל. ראית איך הכינו את זה? פתאום יש מים. טל, תחייה. תחיית המתים זה טל. חז"ל אומרים, זה חז"ל מפחיד, גמרא מסכת כתובות. אמר רבי אלעזר, עמי הארצות אינן חיים. אתם אומרים, מה זה לא חיים? חיים ועוד איך חיים, עושים חיים גם. לא, חיים הכוונה היא לעולם הבא. אין עולם הבא לעמי הארצות. שנאמר, מתים, בל יחיו, הם ימותו, יותר לא יחיו. אין תחייה. אמר לרבי יוחנן, לרבי אלעזר, זה לא רבי אליעזר שאמרנו מקודם, זה רבי אלעזר. אמר לרבי יוחנן, לא ניחא לי למראה יהודה, אמרת לי, הוא אחי, עמי ארצות מאוד כועסים עליך עכשיו. לקחת להם את העולם הבא. אין להם עולם הבא, קשה להם עם זה. אמר לו, מה אני יכול לעשות? דכתיב, עוד פסוק. כי טל אורות עליך, המשתמש באור תורה, אור תורה מחייהו. וכל שאין משתמש באור תורה, אין אור תורה מחייהו. מה מכין את העולם הזה? זה יעקב ישתמש בבועלים. אם אין את זה, אין את זה, אין. בלי מי שלא לומד תורה, לא יקום בתחיית המתים. עשה מצוות, לא שלא עשה מצוות. עשה מצוות. אבל אין תחיית המתים. אם אין הכנה, אין תוצאה, אין, לא יכול להיות. מה אני יכול לעשות? זה פסוקים. ישעיהו, אפשר להתווכח איתו, נביא. כיוון דחזי דקו מצטער. רבי אליעזר ראה, רבי אלעזר ראה את רבי יוחנן שממש לקח את זה ללב. כולם מהארצות, מה יהיה איתה? ריבונו של עולם, מה לא, אין העולם הבא? לקח את זה ללב, ראה שהוא מצטער. אמר לי, רבי, מצאתי להם תקנה מן התורה. מצאתי להם, אפשר להציל אותם, יהיה להם עולם הבא. איך? כתוב, ואתם הדביקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שדבק בהשם, חיים כולכם היום, מה זה חיים? חיים לעולם, זה נצח, זה לא מבי. שאל אותו, וכי אפשר לדיווקי בשכינה? איך אפשר לדבק בשכינה? כשמישהו מציק לאן, בוא נתן, נדבק אליי, זוז, קח איזה מטר. לבן אדם אפשר לדבק. אבל אפשר לדבק לשכינה? איך אפשר לדבק בשכינה? והכתיב כי השם אלוקיך אש אוכלה, אי אפשר להידבק בשכינה. מה זה להידבק? מה זה ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם? אלא... כל המשיא ביתו לתלמיד חכם, ועושה פרקמטיה לתלמידי חכמים, והמענה תלמידי חכמים מנכסיו, זאת אומרת, הוא גורם שתלמיד חכם יוכל לשבת וללמוד. הוא הופך להיות כמו שעשיו, מה שעשיו היה צריך להיות. טוב, לא יששכר, הזבולון. הוא זה שמזין את יעקב, שיעקב יוכל לחיות. זאת אומרת, יעקב נותן את הכוח להוא לחיות בחוץ, והוא בחוץ החי, בזכות זה שתהיה יעקב, שחיים מכין לו את העולם. הוא נותן לו זכויות והוא חי, והוא חי מבלו לאכול, מבלו לאכול. אז הוא לומד, הוא לומד והוא חי. זה מעגל כזה. אז הוא עוזר לזה והוא עוזר לזה. שניהם ביחד, שותפים. שניהם ביחד לעולם הבא. מעלה עליו הכתוב, כאילו מדבק בשכינה. כיוצא בדבר אתה אומר. לאהבה את השם אלוקיך ולדבקה בו. איך אפשר לדבק? כן, כך אפשר לדבק. או לעשות הדבר עצמו, או להכין את הדבר עצמו. בקיצור, אתה רואה בחורף או בקיץ, אי אפשר לא חורף, לא קיץ. אתה או מכין או בתוצאה שמכינה את ה... בקיץ, יש מכינים את כל האוכל לחורף הבא שיבוא. ככה העולם עובד. אתם יודעים שיש בפיוטים, תבדקו, תראו, יש פיוטים שהסדר שלהם זה, הפיוט הוא על סדר א' ב', המשפט הראשון א', המשפט השני ב', ויש פיוטים שהם בסדר הפוך. תשרק,
תיקנת שבת, רצית קורבנותיה. זה הסדר תשרק. תיקנת, זה תף. שבת, שין. רצית, רש. קורבנותיה, קוף. זה הולך א' ב' הפוך. תפילת גשם, מי שמסתכל בפיוט, זה הולך מא' לב' לג'. זה הסדר. זה הראשון זה מתחיל, אב נמשך אחריך כמים. ברכתו זה ב', כעץ שתול על פלגי מים. גיננתו, הצלתו, מאש וממים. גיננתו, ג'. גוננת עליו. מאש וממים, זה אברהם אבינו שניצל מאור כסדים. דרשתו בזרעו על כל מים, ד'. זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים, זה יצחק. זכור, זה זין. וסחת לאורו, סליחה, זה היי. זכור הנולד, היי. וסחת לאורו, לשחתו, לשפוך דמו כמים, וסחת וו, יצחק, עקדה. זיהר גם הוא לשפוך לב כמים, וכך כל הפיוט, זה הולך א', ב', ג', הפיוט הוא על סדר א', ב'. החורף, מכין את הקיץ. א', ב', ג', ד', ה'. תפילת על, זה על סדר תשרק. זה הפוך. טל, תן לרצות ארצך, תן, זה תף. שיתנו, ברכה בדיציך. רוב, ריש, דגן ותירוש באפריצך. קוף, קומם עיר בה חפצך. טל, צווה, זה צדיק, צווה שנה טובה ומעותרת. פי, פרי, הארץ. לגאון ולתפארת, עין, עיר כסוכה נותרת, וכו' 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 וכו'. טל, זה תמיד נראה עולם בקצה כבר, מוכן. תפילה ספירה של טל, פתאום תורה הכל טל, קיץ, העולם קיץ, הכל יש. לא לשכוח, אבל זה מביא את ההכנה אחר כך. אין תוצאה בלי הכנה. גם לבית שמיים, גם לבית הלל, יש שמיים ויש ארץ. השאלה היא האם השמיים מביאות את הארץ, או הארץ גרמה שיהיה שמיים. זה כל השאלה. גאולה של הפרט ושל הכלל. בלי תשובה אין גאולה. השאלה היא אם התשובה תוליד את הגאולה, או שהגאולה תגרום שלא תהיה ברירה, יחיו חייבים לחזור בתשובה כדי שהגאולה תבוא. אבל הפורמט הוא תמיד. תשובה, גאולה. אין פה מאיפה לברוח. הגמרא אומרת, תנא משמי דרבי מאיר, ריש תורה בדיקולה. אם אתה רואה שור שהראש שלו תקוע בתוך הסל, זה גמרא מסרת ברכות, ונראה לי גם בעוד מסרת זה נמצא, אולי בפסוחים, לא זוכר. לשור שלנו כזה תולים לו סל מעל הראש שלו, שם לו לפנים אוכל, והוא אוכל. אם אתה רואה את השור ככה עם ה... סליק לאיגרא ושדי דרגה מיטוטה, הכוונה היא... תפס לגג ואת הסולם תוריד, כאילו את המדרגות, שהוא לא יוכל לטפס אחריך. למה? הוא יכול לפגוע בך. השור הזה עכשיו מסוכן. אמר שמואל, הנמילה ביומי ניסן. זה בניסן. העולם ירוק, הכל פורח. מפני שהשטן מרקד לו בין קרניו. אומר רש"י, מתוך שעברו ימי הסתיו, שהארץ יבשה, ועכשיו רואה אותה מלאה דשאים, זכה דעתו עליו ונכנס בו יצר הרע. אנחנו עכשיו מתחילים, מתקרבים לניסן. הכל מתחיל לפרוח. הקיץ מגיע. שטן מרקד בין הקרניים. אנחנו עכשיו שבוע האחרון של הזמן, בין הזמנים. אביב הגיע, פסח בא. ימי הנאורים, אנחנו... מה זה אביב? זה לא אביב, זה חורף. עכשיו מכינים. כל אחד חכם עיניו בראשו. זה הימים היפים. יש לכם את הכוחות, את הכוחות, את האפשרויות. אחר כך אדם באמצע החיים. ריחיים על צווארו ויעסוק בתורה. קשה לו כבר, הוא תסוק. גיל הנאורים, הכוחות. זה הזמן, לחטוף. לא לטעות מהזה, מה הכל יש על החגיגה. תיזהר. ככה עשיו חשב. זה הרשע בהגדה. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? בוא נעשה עכשיו תחגוג. מה יהיה? אל תדאג. יהיה בסדר. להיזהר מזה. להיזהר. זה שתי תפיסות, שתי קווים.
אלה ואלה דברי אלוקים חיים. גם אם הארץ היא הסיבה לשמיים, או השמיים סיבה לארץ, זה לא משנה. בסוף אבל זה שמיים וארץ. גאולה, תשובה, תשובה, גאולה. אין בלי, אין בלי, אין מאיפה לברוח, כי גם הקו הזה, גם הקו הזה, המקובלים, חכמי הפשט, כולם, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. זה ככה ברור עולם רוצה לנהל את העולם. מי שרוצה יש בחירה חופשית, אפשר להתווכח איתו. רוצה להתווכח, להתווכח. לא מומלץ. לא מומלץ. ומי שרוצה יכול. אתם רואים, אפשר לעשות אפשר, תראו ברחוב, עושה מה שרוצים. כל אחד מה בא לו. ברור עולם, ברא את העולם, כל אחד יעשה מה הוא רוצה. הוא ממליץ, כדאי, זה הדרך. אז זהו זה יקיריי. אז אנחנו עכשיו בערב שבת חודש, כן, השבת הזאת זה שבת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ניסן זה הניסים, חודש של הניסים. בו ברור עולם, הראה לנו את הטבע מעל הטבע. ככה נהנו לעם. יציאת מצרים, כל הניסים, זה פסח, בזה אנחנו עסוקים. ניסים, למה מי הכין אותם? מישהו היה שם, ממתת שערי תומה. ככה זה הקיץ. הקיץ מתחיל בלי סיבה, כביכול. עולם שנברא בניסן. ניסים. אחרי ניסן מגיע חודש אייר, חודש אייר, זה כבר נקרא חודש זיו. יש לזה הרבה דברי תורה שיש פה להגיד. לא שלי, שום דבר, הכל זה אני לקחתי ממישהו, כן? אבל, אחד מרבותיי, אבל... מעגל של שנה עכשיו מסתיים. חודש ניסן זה החודש הראשון. סיימנו את כל ה... יש עוד שבוע אחד לחורף. ימי חורפנו בחורף, עוד שבוע. לחטוף, לחטוף. כדי להגיע אל הקיץ, להכין חורף, מכין את הקיץ. חורף מכין את הקיץ. מי שלוקח את זה, אשרה ואשרה חלקו. שלכולנו בהצלחה.